בוקר טוב לכם, שושי ומוטי חבר. בוקר היי. טוב. היי, אנחנו נמצאים בסלון בביתכם, ואנחנו הולכים לדבר על זוגיות. אתם שניכם יועצים זוגיים, אתם מאסטר NLP, אתם מנחי קבוצות, אתם עושים טיפולים פרטניים אצלכם בקליניקה, ובנוסף לכל הדברים הנהדרים האלה, אתם גם זוג בחיים של 30 שנה, ושלושה ילדים, אז בטח יש לכם דברים מאוד מעניינים לספר לנו. בואו נתחיל. בשמחה. את שושי הזכרת את העניין של תאום ציפיות, אז בואו רגע תעזרו לי להבין מה זה לתאם ציפיות ואיך בעצם עושים את זה. תאום ציפיות זה בעצם חלק שטוב שנדע כיצד לעשות אותו בזוגיות, אבל הוא יכול לשפר לנו כמעט כל דבר בחיים שלנו. הוא יכול לשפר לנו גם את היחסים שלנו עם החברתיים, עם הילדים, בעבודה וכו'. תאום ציפיות הוא בראש ובראשונה שיקוף של התחושות של כל אחד ואחד מאיתנו. Okay. עכשיו, אם יש איזשהו בנקט, איזושהי מאמורה בין שני בני זוג, ראוי שבזמן של רגיעה ישבו שניים אחד עם השני, וכל אחד רק יקשיב למה שיש לצד השני לספר, לשתף ולומר, מבלי להיכנס לדבריו, מבלי לשפוט אותו ומבלי לבקר אותו, רק להיות קשוב, ואז להתחלף. להבין שיש נקודת ראות אחת, נקודת ראות שנייה. כאשר מדברים על הדברים ופותחים אותם, שוב אני מזכיר, ברגעים של נחת ושקט, או לפחות שלא ברגעים של עצבים וכעס, נוצרת איזושהי כימיה טבעית בין שני בני הזוג, שהרי קיימת מלכתחילה, משהו הרי גרם להם להיות ביחד. הם פשוט שכחו את זה. כן, צריך לחזור לנקודה הזאת. וכשמזכירים את זה, זה בעצם חלק שמתייחס לזמן איכות של בני הזוג. כשמתחילים לתרגל את זה הלכה למעשה, לא רק כאשר ישנה מחלוקת, כלומר, מרשה לי לתת דוגמה מחיינו האישיים. בטח, אנחנו נשמח לשמוע. כאשר ישנה מחלוקת או סוגיה שעליה אנחנו לא תמימי דעים, כל אחד מאיתנו יכול באותו רגע לבוא ולומר את מה שהוא מרגיש ואת מה שהוא רוצה וכולי. בפרקטיקה של שושי ושלי אנחנו מגיעים לאיזשהו רגע שאנחנו מבינים שעוד שניים, שלושה משפטים של כל אחד מאיתנו יהיה פה שיח חרשים, עוצרים. או פיצוץ. שיח חרשים. אנחנו מספיק מנוסים כדי לקחת את זה שני צעדים לפני ולא להגיע לשלב הפיצוץ. זה גם מה שאנחנו מלמדים את הזוגות שאנחנו עובדים איתם ומלווים אותם. לפני שזה מגיע אומרים, אוקיי, בואו נעצור. למישהו מאיתנו, סליחה על הביטוי, יש פרונקל. נושמים נשימות, נרגעים טיפה, חוזרים לזה אחרי שעתיים, לפעמים בערב, לפעמים יום למחרת, וזה פתרון מדהים משום שלוקח דקות ספורות כדי לגשר על המחלוקת עצמה. זה מעניין, כי לוקח לפעמים דקות ספורות שהאש מתלקחת וזה הולך לכיוונים לא טובים. חשוב לזהות את זה, כי זה באמת טריקי. כן. חשוב לזהות את זה. מזהים את זה, ואז יודעים איך בכמה דקות להרגיע. כן. חזרתיות, כלומר, ברגע שאנחנו נבין שזו הדרך הנכונה ונחזור עליה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, זה יהפוך להיות ההרגל שלנו. חזרתיות היא אם כל המיומנויות. לחלוטין. כן, ולפעמים you fake it until you make it. גם לפעמים, כן, בהחלט, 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 הרבה מאוד פעמים. אנחנו נוכל להבין כבני זוג שהעירו להם, שושי יכולה להעיר לי על דבר מסוים, הוא איננו מצוי בטבע שלי, הוא איננו מצוי בהרגל שלי, אבל אני מסכים עם מה שהיא אומרת לי, עם ההערה שלה. אני מבין שאני צריך fake it till you make it. בהתחלה זה לא, ב-
ואחר כך זה יהפוך להיות הרגל שיהפוך להיות טבע. גם בלגשת ולהעיר הערה יש גם דרך. אני יכולה לבוא ולהגיד לו, תקשיב, אני רוצה להגיד לך, משהו תקן אותי אם אני טועה. יש גם את הדרך הרכה הזו ככה לעשות קרקע יותר רכה. לא תמיד לבוא ולהגיד, אתה כזה ואתה כזה ואתה כזה, ייתן לי מענה. כן. לרוב כשאנחנו יורים זה כתוצאה מקרב או מלחמה. אז עדיף לא להגיע ליריות האלה כדי לא להיקלע לקרב ולא להיכנס למלחמה, לנשום טיפה עמוק ולהיכנס פנימה. וזו הדרך שלנו לתאם ציפיות אחד עם השני. לשבת, לשתף. כן. השיתוף מייצר שיקוף. כן. משום שאם אני יודע מה עובר עליה והיא יודעת מה עובר עליי, אנחנו בעצם מביטים אחד על השני באופן כמו מראות. וברגע שאנחנו מראה אחד של השני, ואני יודע מה היא מרגישה והיא יודעת מה אני מרגיש, מגיעה כנות. כנות זה בעצם אומר שאני כבר לא יכול לשקר, אני חייב לספר את האמת משום שאני כל כך שקוף. ומשם מגיע האומץ שבעזרתו אנחנו יכולים להתחיל לשנות, לשפר וכו'. לשנינו יש את אותה מטרה. המטרה שלנו היא להצליח. אין שום סיבה שנהפוך מאוהב לאויב. תודה רבה לכם, שושי ומוטי חבר, ותודה רבה לצופים שצפיתם בנו, ואנחנו נמשיך ונדבר על זוגיות. תודה רבה. תודה.